Even if they didn't have that intention, now they might have. And I'm half naked, so... You're worried about rape. Yeah. Yeah. I was worried to get raped. Yeah, of course. And fortunately enough, they didn't do it. She was given a hijab that covered most of her body. I got a very strong feeling. This is that fabric is my only protection. הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. ובגלל שהגם כל עושה כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת, כדי לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. אישה היא מלכה. היו עושים לי שיחות איך לשמור על אגם. הסברנו להם שגם אצלנו לפעמים כן יש שלאדם יכול להיות חבר, או יכולים להיות לה כמה חברים לפני שהיא תתחתן. אני אפילו מעודדת את זה, שהיא תתנסה, שהיא תכיר, לפני שהיא אצלה מוסד הנישואים. אבל היינו מתאמתים על זה. מתחת לאדמה, כשהגענו לשם, קודם כל אמרו לנו שהם אנשים שמאמינים בקוראן, והם לא יעשו לנו רע, יתנו לנו את אותם התנאים שיש להם בתוך המערכת. דאגו לכל הצרכים, ויאמר לזכותם, היו מאוד אמיתיים אלינו, ושמרו שאנחנו נהיה נקיים, שאנחנו נאכל, אכלנו את אותו אוכל שהם אכלו.